העידן הדיגיטלי מציף אותנו במידע. מתכתובות אימייל והודעות, לסנסורים וכלים שמעלים לענן את המיקום והמידע הפיזיולוגי שלנו. איפה היינו, מה עשינו, וכאן הם מרגישים לגבי. הנתונים של לקוחות שלך שווים כסף. הרבה כסף. מכירת חובות בסיכון נמוך, מרקטינג אוטומיזיישן, זיהוי איומים וסיכונים, ועד אפילו חיזוי של טרנדים בתרבות ובעולמות התוכן. הפתרונות לאתגרים הללו אינם טכנולוגיה חדשה ונוטטת. הם מסתתרים בנתונים שלכם. העולם הדיגיטלי מורכב מדאטה, ומי שלא יכול להבין ולנתח את הדאטה שלו, ימצא את עצמו בעמדת נחיתות משמעותית ביחס לשוק. מומחי האנליטיק של דלויט מתרגמים את המידע והנתונים של הארגון לכדי תובנות תפעוליות וממקסימות ערך. אנחנו יכולים לספר לך אילו לקוחות אתה מפסיד, אילו לקוחות מסכנים אותך, מה הדבר הגדול הבא, ואיך להפוך ביג דאטה למודלים עסקיים. והכי חשוב, אנחנו יכולים ללמד אותך איך להפיק את התובנות האלו בעצמך, ואיך לרתום אותם לטובת הארגון באופן מערכתי. Inside Driven Organization. כדי לשמר יתרון תחרותי בשוק דיגיטלי ודינמי, צריך יותר מניתוח דאטה נקודתי או תקופתי. הארגון זקוק לתהליכי עבודה, מתודות ונהלים שיאפשרו לו להמשיך ולהשתנות, להתאים את עצמו ולהוביל את השוק. אנחנו נשענים על מאגרי הידע, בסיסי המחקר, הקשרים והבסט פרקטיס של דלויט, פירמת השירותים המקצועיים הגדולה ביותר בעולם, שמאפשרים לנו להציע שירותים מקצה לקצה ופיתוח אינטרדיסציפלינרי של פתרונות מותאמי לקוח. Business-led, technology-enabled, Deloitte.